תשמעו פשט נפלא שראיתי היום, גם הכתב סופר אומר את זה, הבן של החתם סופר. דרך אגב, אם כבר דיברתי על הכתב סופר, כעת אני נזכר שאבא שלו, החתם סופר, באו ואמרו לו, היה איזה יהודי אחד משומד ששם שמו, שהיה פורק עול, והיה פותח את החנויות שלו בשבת, שמה בפרשבורג. והחתם סופר שלח לומר לו, באו לחתם סופר ואמרו לו, הרב, זה פרצה גדולה בחומת השבת, פה בעיירה יש אחד שפותח, מה נעשה? אז החתם סופר אמר, שלח את הבן שלו, ואמר לו, הבן הגדול, לך תאמר לו, שיסגור את החנות. הלך אליו, והוא אמר לו, תלך, הרבה מים זרמו בנהר, אל תבלבל את המוח, תן לי לעשות מה שאני רוצה. חזר ואמר לאבא שלו, אמר לו, בסדר. שבת הבאה, באו ואמרו לו עוד הפעם, הרב הוא פותח את החנות. הלך החתם סופר אמר לבן שלו, תיגש ותגיד לו, תזהיר בו שלא יפתח את החנות. הוא לא שמע. שבת השלישית, הוא בפעם, שבת השנייה, אז הוא כבר אמר לבן, אוי ואבוי לך, אם אתה תבוא ותגיד לי לא לפתוח את החנות. אם אתה תבוא, אז אתה כבר תטעם את נחת זרועי. אז הוא אמר בפעם, בשבת השלישית, אמרו לחתם סופר, הרב, הוא פותח את החנות, אבל הוא גם כן איים. אז הוא אמר לו, הוא שלח כבר את שני הבנים שלו, את הכתב סופר, הבן הכתב סופר, זה היה ממשיך דרכו של החתם סופר, אחרי הוא ישב שם בפרשבורג, בעיירה שם, שלח אותו ואת אחיו, עוד אח, תלכו אליו ותתרו בו, ולפני שתתרו בו תגידו לו, שאם הוא יפגע בך לרעה, הוא לא יצא מהחנות חי. ככה אמר החתם סופר, תאמרו לו. הם הלכו ואמרו לו, הוא הרים את היד והוא היכה את הכתב סופר, נתן לו סתירה, והוא לא יצא חי מהחנות, הוא נפח את נשמתו בחנות באותה השבת, בתהום כל העיר. החתם סופר היה איש אלוקים קדוש, איש אלוקים. החתם סופר? החתם סופר. הוא היכה את הכתב סופר, אבל החתם סופר אמר, תלך תגיד לו. היה איש אלוקים, אחי אמר לי, שלפני שהוא היה בציון של החתם סופר, אמר לי, הוא קיבל כאילו הזמנה לבוא לחתם סופר. אמר, אני חולם שאני נמצא, אומר, אני אף פעם לא הייתי שם. ואני בחלום רואה שאני נמצא עם קבוצה, ואנחנו נמצאים סמוך לציון של החתם סופר. תמיד הוא היה לומד המון בתורה של החתם סופר, תורת משה, יש לו ספר חידושי חתם סופר, היה לומד המון. אומר, אני בחלום ככה חולם, אני אומר לקבוצה, בואו נלך. סיימנו עם הציון של החתם סופר, אמרתי להם, בואו נלך עכשיו לציון של הכתב סופר. באותו החלקה, אבל לא צמודים אחד ליד השני. אומרת, עוררתי בבוקר, זכרתי את החלום, ברור. תקופה קצרה אחרי זה, הוא טס לשם, להונגריה. הוא אומר, ובמציאות, כאילו זה בחלום. החלום כמו במציאות. אף פעם לא הייתי שם, ואני, מה שייך לדמיין, זה כאילו אפלה ופלה. היום ראיתי את הפירוש הזה של הכתב סופר, שאני אומר לכם עכשיו, וראיתי את זה גם בספר של תלמיד של החתם סופר. ממש שני נביאים בסגנון אחד. ספר יפה, החלקץ, ככה השם הספר, תלמיד של החתם סופר, שניהם הלכו באותו כיוון. מה זה אמור ואמרת? אמור ואמרת. רשי מזכיר, רשי אומר, אמור אל הכהנים, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. הוא אומר פשט נפלא. במדרש כתוב, על הפסוק הזה, יראת השם טהורה עומדת לעד. יראת השם טהורה עומדת לעד. אז הוא אומר, מיראה שנתיירא אהרון, ככה המדרש אומר, מהיראה שאהרון נתיירא, זכה אהרון, ולדורותם, לדורות עולם, הוא קיבל את המצווה הזאת של הנפש לא יטמא בעמיו. מה הפירוש בדברי המדרש? אז הוא אומר, אהרון הכהן כתוב שהוא היה ירא שלא לגשת לעבודה בבית המקדש. למה? אז כתוב ביום השמיני למילואים, משה אמר לאהרון, גש אל המזבח. מה זה? אז אומר רש"י שהיה אהרון ירא לגשת לפי שהיו הקרניים, קרני המזבח היו דומים לקרני העגל, לקרני השור. אז הוא פחד, אולי החטא הזה עוד של חטא העגל שנגרם על ידי אהרון כביכול, אז אולי זה יהיה כתרוג, אז הוא לא רצה לגשת. אמר לו משה, תיגש, אתה לכך נמחרת, היה בוש, לכך נמחרת.
אז אומר דבר נפלא, תראה, עם ישראל, בזמן מעמד הר סיני, כשהם היו במעמד הר סיני, אז הם הגיעו למצב של חרות על הלוחות. אל תקרא חרות, אלא חירות, חירות ממלאך המוות. פסקה זו המתן, לא שייך בכלל מצב כזה של מיטה. אחרי שהם חטאו, אז חזר בחזרה זוהמה של הנחש, ושוב פעם נגזר עליהם מיטה. אני אמרתי, אלוהים אתם, ובני העליון כולכם, אבל אחר כך הם חטאו, אכן כאדם תמותון, וכאחד השרים טיפולו, חזר עליהם המיטה. אבל במעמד הר סיני, לא שייך בכלל מיטה. למה בני אהרון ולא בנות אהרון? למה בני אהרון ולא בנות אהרון? בנות אהרון לא מצוות שלא להתאמל למתים. בני אהרון מצווים שלא להתאמל למתים. זה אומר, בנות אהרון, תשים לב, מי הראשון שגרם מיטה לעולם? חווה, היא אכלה מעץ הדעת, והיא גרמה מיטה לעולם. מי שגורם מיטה לעולם, צריך לעשות את התיקון כנגד. אז עד שגרמת מיטה, לכי ותתעסקים, יהיה מישהו שצריך גמילות חסד של אמת, צריך לקבור מתים, צריך לעשות תשובת המשקל. מי שגרם מיטה, אז הוא צריך גם כן לבוא ולחפר. אז לכן, בני אהרון ולא בנות אהרון. בנות אהרון, הן כן, שהלכו, הן מצוות. אבל אהרון הכהן, הוא אולי גרם למיטה, גרם לחטא העגל, שעל ידי חטא העגל נגרם מיטה. אמר לו משה, כמו שאהרון התיירא מהבושה הזאת, אהרון כל כך היה ליבו נוקפו שהוא עשה את המעשה הזה, שעל ידו נגרם חטא העגל, היראה שלך גרמה שאתה תקבל את המצווה הזאת שלא להתאמל למתים. אז אדרבה, מה שאנחנו חושבים שהוא כן צריך ללכת ולחפר, הוא בכלל לא שייך בזה, הוא מופקע, הוא נקי וצדיק אהרון הכהן. כל המעשה הזה של העגל זה הערב רב עשו, זה לא אהרון, אהרון צדיק. ולכן הנפש לא יתאמה בעמיו. אתה אל תקבל, שלא תחשוב שאתה גרמת, אתה צריך ללכת ולהתאמל. אתה לא נתמה, אהרון לא נתמה. אמור ואמרת, ואמרת זה מלשון, השם מרחה היום. מרחה, אחשיב אותך, אתם חשובים. אתם לא אלה הפשוטים, פשוטי העם. אתם החשובים, ממילא אם אתם החשובים, ככל שאתה יותר חשוב, אז אתה צריך להיזהר יותר בגדולה ובכבוד. ובאמת זה יסוד גדול שאדם ידע. בכל דבר ודבר שאדם עושה, בכל מצווה שאדם עושה, אדם צריך להחשיב את עצמו, להחשיב את המעשה שהוא עושה. לא עכשיו אני כזה נבח, איזה עלוב, אף אחד לא מסתכל עליי. מה התועלת בכלל בתפילין שלי? מה התועלת בכלל בשמירת שבת שלי? אתה חשוב, אתה המעשה שלך הוא חשוב מאוד. היה איזה אדמור, שכחתי את שמו, היה בטבריה. עבר פעם בטבריה, והוא ראה איזה יהודי מסובב בייסורים וצרות וחולאים, והוא היה מעוטף ככה בתלית, היהודי הזה, והוא הולך ככה עם הפנים נפולות, ככה, מסכן. אז הוא תפס אותו, אמר לו, תגידי, למה אתה עצוב? אז אמר לו, הרב, הרב, הרב יודע מה יש לי, איזה ייסורי יום אני עובר. אמר לו, תשמע, טוב, תפתח את האוזניים שלך. היה שווה לבוא לעולם, לחיות פה 90 ו-100 שנה, ולסבול את האיסורים שלך ויותר, ובשביל שתניח פעם אחת תפילין כמו שאתה מניח, לא כמו שהאריזל מניח. שווה, רק בשביל להניח פעם אחת תפילין. למה זה להניח פעם אחת תפילין? להתעתר בכתר של הקדוש ברוך הוא. אתה אומר לי, אני ככה וזאת, אתה תרקוד משמחה אם אתה היית יודע מה הפעולה אחת שאתה עושה. אמור ואמרת, אדם צריך, השם מרחה היום, להחשיב אותך, להחשיב את המעשה שהאדם עושה. כשאדם מחשיב מה שהוא עושה, אז הוא יודע שהוא... הוא לא יבוא לזלזל. בן אדם מזלזל בגלל שהוא לא מעריך. בן אדם מעריך, הוא לא מזלזל. לפעמים אני מצלצל לאיזה מישהו שהוא עסוק מאוד, אבל תמיד שהוא רואה את הטלפון, שהוא רואה את המספר שלי, הוא עונה לי. לפעמים אני שואל את אבא שלו, תגיד לי, איפה פלוני? אומר, תאמין לי שאני מצלצל אליו, הוא לא עונה. תצלצל אליו אתה, הוא יענה לך, תגיד לי. אבל הוא לפעמים עסוק מאוד, אז אני מצלצל אליו, הוא עונה לי, אומר לי, אבל עכשיו הרב, אני נחוף לי עכשיו, כמה דקות אני חוזר אליך. למה? יש דברים חשובים, יש דברים דחופים, אין מה לעשות. בן אדם מזלזל, אז היא אומר לי, אין ערך, אז אתה מוותר. בן אדם שמעריך, אז הוא יודע לשמור על זה. בן אדם שמעריך כל מצווה ומצווה. יש לנו בפרשת השבוע, ונקדשתי בתוך בני ישראל, בזוהר הקדוש כתוב, ונקדשתי בתוך בני ישראל. רבי שלום. תודה מכבודי. ונקדשתי בתוך בני ישראל. זה מצווה בזוהר לומד ומצווה של קדושת השם. כל פעם שאנחנו אומרים לפי הזוהר זה מצוות עשה. כל פעם שאנחנו אומרים קדושה, כל פעם שאנחנו אומרים קדושה מקיימים מצוות עשה של ונקדשתי בתוך בני ישראל.
נראה אם אני אמצא את זה. תוכנחי בזה, כן. זה עמוד, אני אראה לך את זה ישר. טוב, אולי שבוע הבא אנחנו נקרא את זה, אני לא מוצא את זה. אבל החפץ חיים מצטט... זה חלק א'. אז אולי זה חלק ב', ייתכן. החפץ חיים מצטט, וכמה זה תואם, תראו כמה זה ממש דבר בעיתו מה טוב. החפץ חיים מצטט פרקי חלות. פרקי חלות זה של רבי ישמעאל כהן גדול. ממש חבל שאין לי את הלשון לפניי, אבל פלא ופלא, הוא אומר, תדעו, הוא הכניס אותו. מלאך, שר הפנים, שם למעלה בשמיים, גילה לרבי ישמעאל כהן גדול. אמר לו, תדע לך, בכל יום ויום יש גזרות, ורשם לו שמה, איזה גזרות. תצלנו אוזניים משמוע, איזה גזרות קשות. וכל יום ויום, הוא אומר לו, תשמע, זה כל יום ויום מונח על השולחן, וכל יום ויום יש, חלילה, יש רשות לצאת. מה מונע את הגזרות האלה? מה חומת בטון שמונעת מהגזרות? כשאנחנו נמצאים בבתי כנסיות ובבתי מדרשות ואומרים נקדישך ונעריצך, קדוש, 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 השם, השם צבאות מלוך על הארץ כבודו. ברוך כבוד השם במקומו. הוא אומר, זה הדבר שהוא מחזיר בחזרה, כאילו דוחפים אותם בחזרה. לכו עכשיו, אתם אין לכם רשות להיכנס. אין לכם רשות לצאת לעולם. אנחנו בכוח שלנו, בכוח של הקדושה שלנו, בכוח של היהיה שמר הבא, אנחנו יכולים לקרוע גזרות. אדם צריך לדעת את הכוח שלו. לא לוותר בקלות. טוב, היום אני עייף. היום התעוררתי על הצד השמאלי של צד ימין, היום אין לי כוח ללכת. היום, טוב, אתה יודע מה, נפספס את הקדיש. אבל לפספס, אתה יודע מה הקדיש שלך עושה, מה יהיה שמר הבא שלך עושה. אם אדם היה יודע, היה רץ, היה משלם הון בשביל לא להפסיד. היה אמר לי פעם איזה מישהו, איזה... יש, בכל כלל יש יצא מן הכלל. אז אני לא אומר את זה כי יש פעמים שאדם אנוס, ויש פעמים שאדם יש לו צורך דחוף מאוד. אבל אני מדבר באופן כללי. אם מישהו היה אומר לך, תשמע, אתה נשאר עד הקדיש האחרון, אחרי הקדיש האחרון עומד מישהו בפתח, כל מי שיוצא מקבל שטר של 200 תכלת. שטר חדש אחרי לא, יוצא לא, מהכספומט. לא. אני זוכר שהייתי בחור, היה מניין בנץ ביום שישי בבוקר. מניין בנץ בכותל, כל הבחורי ישיבות, אלה שעושים משמר, ליל שישי, היו באים שם. למה? היה איזה יהודי שנמצא שם, אחרי התפילה, אחרי הקדיש האחרי עלינו לשבח, האשכנזים אומרים קדיש אחרי עלינו לשבח, אחרי שאומרים זה, הוא מחלק לכולם דולר. היית צריך לראות, אף אחד בא מפספס להישאר, בשביל דולר, לא 20 דולר, לא 20 שקל, דולר. אדוני שומר הבא שלך שווה מיליון דולר ויותר. מה זה דולר? שווה, היו נותנים לך 200 שקל. בן אדם, אני לפעמים עושה את החשבון, צריך להזדרז. לצאת או לא לצאת? אדוני, תהיה אמיתי. עכשיו מישהו היה נשאר, נותן לך 200 שקל כשאתה יוצא. היית יוצא או שהיית מחכה? הייתי מחכה. זה לא תפילת הדרך. אה? זה לא תפילת הדרך. נפלא. מה זה היה יום? היית לא יום שמה. או, היית יושב. היום יפה בקיס, מה? או, סימן שאת ה-200 שקל אתה מעריך יותר מהיהיה שמר הבא. זה הסוד. לא, חס וחלילה. זה הסוד. אם לא, אז לפחות... לפחות לא תהיה כהנת כפונדקית. זה דבר שאדם ידע, החשיבות. כשאדם מחשיב דבר, אז הוא גם כן פועל בהתאם. כשבן אדם לא פועל בהתאם, סימן שאתה לא מחשיב את זה. זה הבעיה טליה, זה לעומת זה עשה אלוקים. ואם כבר מדברים עליו ונקדשתי בתוך בני ישראל, סיפר יהודי בשם רב שמעון בלום, כמדומני, יהודי רב בית הכנסת בארצות הברית, הוא סיפר שיום אחד היה שותף במסיבת אירוסין של הבת שלו, של בת של ידיד שלו, אחד מהידידים הטובים, בת שלו התארסה, והוא כל כך שמח איתו ביחד, אומר, אחרי כמה ימים, מזמן האירוסין, נכנס היהודי, אבי הקלה, תפילת שחרית. לפני תפילת שחרית, הוא ניגש אליי, עם פנים כאלו של... אולי איוב היה שמח יותר ממנו. הרב, אני חייב לדבר איתך. אז הוא אומר לו, מה זה, עד כדי כך מצב של פיקוח נפש, אתה חייב לדבר איתי לפני תפילת שחרית. אמר לו, הרב, בנפשי הדבר. טוב, בבקשה, הלך הצידה, לדבר איתו. והוא התפרץ בבכי, אמר לו, הרב,
איך חרחה אוכל וראיתי ברעה אשר אמצא אותי. מה קרה? הוא אומר לו, כן, הבת, הקלה, הייתה בבדיקות שבוע שעבר, והרופא מצא 3 נקודות בכבד. איך אני אכניס אותה לחופה? איך היא תלבש את השמלת קלה שלה? הוא בוכה. אמר לו הרב, תשמע, ספר לו על עצמו. אמר לו שהוא היה בסיטואציה דומה, הוא עבר פעם תאונת דרכים קשה, וכשהוא היה שם בתאונת דרכים, אז זה שטיפל בו, וזה היה בבית הכנסת, או סמוך לבית הכנסת, אז הוא אמר, רבותיי, קבלו על עצמכם שאתם לא מדברים בזמן התפילה, והקבלה הזאת תהיה לזכות פלוני ופלוני. הוא אומר, והיו שם ונתנו לו מכות חשמל, וזה לא עזר, והרופאים כבר אמרו, זהו, מרימים ידיים. הוא אומר, וזה שהכריז, אז אמר, בכל זאת, תנסו. הוא אומר, בניסיון האחרון, הצליח. לקחו אותו לבית חולים. הוא אומר, בדרך היה ניסי ניסים. הגיעו לבית חולים שוב פעם. יצאה נשמתו. אומר, והוא שמה, זה שהכריז, ליווה אותו. ושמה שוב פעם, אחרי שהם כבר הרימו ידיים. הוא אומר להם, בכל זאת, תנסו פעם אחרונה. ניסו והצליח. הוא אומר, בזכות זה אני חי. הוא אומר, אחרי התפילה, אני רוצה שאתה תעמוד ותאמר פה בבית הכנסת, תספר להם על המצב של הבת, ותגיד להם, רבותיי, אני מבקש מכם, תעשו ככה וככה. הוא אומר, ואחרי התפילה הוא עמד וסיפר, כל הקהל קיבלו את הקבלה הזאת, היו חזקים עם הקבלה הזאת. הוא מספר שאחרי תקופה קצרה, הלכו לבדיקות חוזרות, לא דובים ולא יער, לא נקודות, לא נקודים ולא עקודים ולא תלויים, שום דבר, הכל עבר, חלף כליל, כלא היה. ותראה מה קבלה שאדם יקבל על עצמו ונקדשתי בתוך בני ישראל, אדם יקבל על עצמו קבלה. אנחנו עוברים במהלך בסדרי הפרשיות שלנו, עוברים, אבל זה כמו שאומרים לבן אדם, היית בחתונה של פלוני? כן, הייתי. למה אתה אומר? כן, הייתי. כנראה היית, לא היה לך מקום לשבת, או שלא היה לך עם מי לשבת, ואתה הרגשת איזה עלוב מסכן, הייתי. כשבן אדם היה, הוא ישב ונהנה, אכל, רקד, מה הייתי? גם עוד 20 שנה הוא יזכור את זה. אדם עובר את המסלול הזה, כל שנה עוברים את המסלול של הפרשיות, נו, שמעת את החזן קרה, כן, שמעתי, חלק נרדמתי, חלק זה, תפסת משהו מהפרשה, לקחת איזה משהו, תיקח איתך, אל תיתן לזה לעבור, זה יעבור גם, יש, פרשת אמור תשע"ט, פרשת אמור תשע"ח, שעה ונקדשתי בתוך בני ישראל יהיה, שאתה יודע, אתה נכנס לבית הכנסת, טלפון מחובה, טלפון תשאיר אותו בבית, אתה צריך טלפון רק להשם, ואיתו לא צריך דיבורית ולא בלוטוס, הוא מדבר איתך ישירות, חופשי. זה המעלה, זה הקדושה ונקדשתי, ככה התפילות יהיו לרצון לפני השם. אנחנו נקבל מי שיכול. אני בעזרת השם רוצה, וזה זמן רב שחשבתי על זה. אבל אם כבר דיברנו ועוררנו על הנושא, אז אנחנו גם כן מחכים, כבר כמה זמן מחכים לישועה. אני רוצה מי שיכול, שיהיה אבל 1+1. שכל אחד יקבל על עצמו, בלי נדר, את הקבלה הזאת. ככה 40 יום, אנחנו ב-י"ב אייר עד כ"ב סיוון. אייר אני השם רופאיך. כתוב בגמרא, ורפא ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. אבל אומרים שההבדל בין הקדוש ברוך הוא לבין הרופא, שהרופא כשהוא מרפא זה ורפא ירפא. נשאר נקודה, נשאר איזה צלקת. אני השם רופאיך זה בלי צלקת. שהרופא רחמן ונאמן, בחסד, בנחת, בלי שום כלום. אנחנו בעזרת השם, מי ש... אוהב את השם, למען השם, למען אחי ורעי. בוא, עם ישראל כל כך הרבה צריך ישועות, כל כך הרבה אנחנו צריכים, כל כך הרבה אסונות אנחנו שומעים. לקחת את העניינים האלו לידיים, ושכל אחד שהוא לוקח את זה לעצמו, יגיד גם לחבר שלו, תשמע, קח לך את זה, תנסה, תראה כמה התפילה שלך, פתאום אתה מרוכז רק עם התפילה, תתבונן במילים, תראה, אדם יכול לראות על עצמו ישועות גדולות. מי שיקח את זה, יזכה הוא בעצמו לראות, יזכה לראות בתוך כלל ישראל את כל הישועות הגדולות. אנחנו כל כך הרבה זמן מחכים לישועות ונחמות. ובעזרת השם שיהיה לזכות אבישג חווה בת רחל. לא, אדם אסור לו להתייאש מלהתפלל, גם מה שנראה לנו שאין מה לעשות. אדוני, רופא יכול להגיד אין מה לעשות. השם יכול לעשות הכל. גם מה שלנו נראה שאין. אנחנו עם קבלות טובות, קבלות חזקות. קבלות האלה יעמדו לזכותה. בעזרת השם, אם כולם יקבלו את הקבלות, עוד כולם ירקדו בחתונה שלה, תזכרו את זה, זה לא מוקלט. לקבל ולהעביר הלאה.
בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא נראה עין בעין, חסד ורחמים, שיהיה לזכות גם רפאל בן ציוויה שלבו, שיהיה בעזרת השם לרפואה שלמה ולבשורות טובות. אני השם רופאיך, נזכה בעזרת השם לבשורות טובות, ישועות ונחמות. ברוך אדוני לעולם. אמן. צער קדוש ברוך הוא זכות לישראל, פרח ולאם תורה ומצוות ומצוות. אדוני חפץ למען שכו יגדיל תורה ויאדיר. יגיד יודל ויתגדל שמי הבא. אמן. דיבר הכל הוא תהב יום נשמע חוסר ויצמח וכנב יקרים משיחר. אמן. ויכון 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 וי